זכותנו להפגין נגד החלטות המדינה ההרסניות. לא נסכים לעקירה שלישית. נעקרנו 1949, נעקרנו 1954, לא נעקר. من ال 48 واحنا في الارض تبعتنا، ليش بدهم يرحلونا منها؟ ودهم يرحلوا المدرسه، برضه كمان المدرسه تبعت الاولاد وهذا تري هدول خداش. كل هالاديما اللي من جيل 4 عاد جيل 18 او افيلو اناشيم جام بشنات 30 و40 لخيهن عملوا جزو بقى مشونا شاحنا يتسانوا لهفجنا كاشير مليوني دونم من نمتصين بالنقب افشار لمصو مكان لكلهم. יש كان نسيون שוב לגרש אנשים שכבר גורשו פעמיים או שלוש, מ-48 עד היום. יש לנו שלושה מסרים למסור למשרדי ראש הממשלה שמסביבנו ובית המשפט. פנייה ראשונה, להכיר ביישוב עתיר אום אלחיראן. ופנייה שנייה, רוצים להקים את יישוב חירן בשטח מסביבנו. אפשר להעתיק גם את ירושלים, גם את תל אביב, וגם להכיר בעתיר, וגם באום אלחיראן, וגם בחירן היישוב היהודי החדש. אז יישוב משולב, או לא נסכים לעקירה. העקירה השלישית לא תבוא בחשבון. המסר השלישי, לא רוצים אותנו בעתיר אום אלחיראן, יש לנו את האדמות שלנו, ואדי זיבאלה, להחזיר אותנו אל שם. איפה הסבים שלנו? איפה הדורות הקודמים? מי שטוען שהוא דמוקרט, מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה את הפרוטוטייפ של האפרטהייד הזה. הרס יישוב ערבי והקמת יישוב ליהודים במקומו. ואי אפשר שהאזרחים היהודים יצפו שהם יחיו חיים נורמליים ויסגשגו כאשר המדינה שלהם היא מדינה גזענית, מתייחסת לילידים כאל פולשים, רוצה להשתלט על האדמה שלהם ולתת פריבילגיות לאזרחים היהודים על חשבון הפלסטינים. זה לא יצליח. כי אין עתיד לנגב שיהיה בנוי על חורבן והרס, נישול ועקירה של כפרים ערבים.